אתה יכול לתת דוגמה של החלטות אמיצות במושגים של אז, שאולי גם רלוונטיים גם היום, לאומץ לב בקבלת ההחלטה. כן, אני אתן לך דוגמה אחת, מקובל בפחות חלק מהספרות, שיגאל אלון היה אחד מהמצביעים הגדולים של מלחמת העצמאות. ובדקתי די באקראי דוגמה ספציפית, וזה קרבות צפת. יגאל אלון נשלח אחרי הכישלון של הגדוד השלישי של הפלמ"ח בנבי יושע, נשלח לצפון כדי לדווח למטכ"ל. זה היה תפקידו פחות או יותר, בתור מפקד הפלמ"ח לא היה לו הרבה מה לעשות, לפני כן הוא נשלח לירושלים לדווח על מצב השיירות. הוא נשלח לגליל, מסתכל מסביב, ונתן המלצות שהן המלצות ברוח תוכנית ד'. זאת אומרת, צריך לנסות ולהשתלט על השטח, על המרחב הכפרי, לנסות ולנטרל את העיר הערבית של צפת, ויש לזכור בצפת היתרון דמוגרפי ברור לצד הערבי, על ידי כיתור, על ידי ניתוק מהסביבה, להשתלט על צירים עיקריים, הכל ברוח תוכנית ד' כהכנה לאפשרות של פלישה בעיקר סורית. הוא מביא את ההמלצות למטכ"ל ומקבל הוראה לעלות מיד ולפקד על המאמץ שמובל על ידי הפלמ"ח, המאמץ של ההגנה, הוא כולל גם את הכוחות המקומיים, בכל האזור שבין צפת לבין הגבול הבינלאומי. והוא מגיע לשון, למקום, ומשנה את הקונספציה. ומשנה אותה על דעת עצמו מתוך הבנה שלו עצמו. אם בתוכנית ד' כל התובנה היא שצריך להשתלט על המרחב הכפרי, ולהשתלט על הצירים, ולקטר, ולא להיכנס ללחימה שהיא לחימה פנים אל פנים בשטח בנוי, הוא משנה את הקונספציה. ובסופו של דבר מחליט, המאמץ העיקרי הוא העיר צפת, ולא המרחב מסביב. יש לבודד אותה ולכבוש אותה מתוך העיר ולא מבחוץ. והחלק האמיץ בהחלטה הוא ריכוז המאמץ ולא פיזור המאמץ, כאשר הוא מסכן את רמות נפתלי שמותקפת באותו זמן על ידי כוח אחר של בנטר צבא הצלה, והוא אומר, אני מוכן לקחת את הסיכון של רמות נפתלי טיפול, אם אני אצליח להשתלט על צפת, אני אצליח להשתלט על כל הגליל העליון המזרחי, וכך אכן קרה. זאת החלטה של סיכון שהוא סיכון מחושב, אבל סיכון גדול, וכמובן הסתכנות גם אפשרות של טעות, וגם בדיעבד, בהתחות אשמה, הפקרת אותנו, עזבת אותנו. אז אברהם, אולי תתחיל קצת איך ארצות הברית, בריטניה, צרפת, רוסיה, ברית המועצות, איך הן משתלבות, מסתכלות על המלחמה הזאת. שאלת ארץ ישראל מגיעה לנקודת הרתיחה בנקודה היסטורית קריטית מבחינת השינוי במאזן הכוחות הבינלאומי. בעצם הקולוניאליזם הבריטי והצרפתי נמצא בצעדים לקראת הסוף. צרפת עוזבת את לבנון ואת סוריה בקיץ 46, היא עדיין נמצאת בצפון אפריקה. בריטניה נמצאת בתהליכי יציאה, היא מחפשת דרך להישאר באופן לא פורמלי עם השפעה באזור הזה באמצעות בריתות הגנה עם המדינות הערביות, בעיקר עם עיראק, מצרים ועבר הירדן. והיא לא מעוניינת לנטוש את ארץ ישראל, מפני שברור לה שכאשר היא תצטרך לעזוב את מצרים, וההנחה ב-1947 היא שבריטניה תצטרך לעזוב את מצרים כולה, ההנחה היא שארץ ישראל היא המפלט והיא הבסיס האלטרנטיבי, ולכן בכל הדיונים של ראשי המטות ושל ממשלת בריטניה, אתה רואה כל הזמן את הצורך להיאחז בארץ ישראל ולהמשיך ולהחזיק בה. אם לא בכולה, לפחות בנגב, שיהיה מעין בסיס חלופי לשדות תעופה ומחסני צבא וכיוצא באלה. ארצות הברית עדיין לא באזור. ארצות הברית ב-1947, רק באפריל, בעצם מנסחת בפעם הראשונה את מדיניותה כלפי המזרח התיכון בהצהרת טרומן, דוקטרינת טרומן, כאשר היא בכלל עוסקת בסוגיה של אותן מדינות שנמצאות תחת איום סובייטי או קומוניסטי, כמו יוון, טורקיה ואיראן, אבל בעצם היא עדיין לא מעורבת באזור הזה שאנחנו קוראים לו הלבנט, או איפה ששאלת ארץ ישראל בעצם קיימת. ארצות הברית מניחה לבריטניה את הניהול של האזור הזה, ובעצם כאן אולי התשובה לשאלה מה קרה בעצם במלחמת 48 במובן הזה. בריטניה יוצאת ממלחמת העולם השנייה תשושה מבחינה כלכלית, תלויה בסיוע חוץ שהמקור היחיד שלו זה ארצות הברית.
ולכן אתה רואה בבריטניה המון רגישות להלכי הרוח, לגישה של הממשל, בכל מה שנוגע לשאלה של ארץ ישראל. בכל תחום אפשרי של אירופה, של שיקום אירופה, של המלחמה הקרה מול ברית המועצות, בין ארצות הברית לבריטניה, יש תמימות דעים כמעט מלאה. ובשיחות הפנטגון של סוף 47, שתי המדינות באמת משתפות פעולה במגוון רחב של תחומים, למעט תחום אחד, ארץ ישראל. עכשיו, גם כאן, מעניין מאוד, הבירוקרטיות של שתי המדינות, של בריטניה וארצות הברית, הסכימו אחת עם השנייה. מה ששיבש את המהלכים זה בעצם הבית הלבן, זה טרומן. טרומן ניהל מדיניות נשיאותית שנבעה משיקולים אלקטורליים בעיקר, אבל אולי גם משיקולים אישיים של סנטימנטים כאלה ואחרים, שלא צריך להיכנס אליהם כאן כרגע. ובכל אופן, מה שקורה בעצם לאורך כל התקופה שמאז כניסתו לתפקיד כנשיא, הוא פעם אחר פעם משבש את התוכניות הבריטיות. למשל, כשהבריטים פונים לאום כדי שהוא יחליט בשאלת ארץ ישראל באביב 1947, הם לא מצפים שהאום יוציא מידיהם את שאלת ארץ ישראל. הם ציפו לקבל איזושהי נאמנות על ארץ ישראל, והם ציפו לתמיכה של ארצות הברית. אבל שוב ושוב הנשיא האמריקאי בעצם משבש את התוכניות האלה על ידי עמדה פרו-ציונית שתומכת בהקמת מדינה יהודית. זה לא קרה מיד, זה בפעם הראשונה הוא עשה את זה בעצם ב-1946, בעשרת יום הכיפורים המפורסמת של אוקטובר, ולאחר מכן זה הולך ונעשה יותר ויותר ברור. אבל גם כאן המדיניות של ארצות הברית מאוד לא רציפה. למשל, ארצות הברית תומכת נלהבת ומגבשת סיוע ותמיכה של מדינות נוספות בהחלטת החלוקה ב-29 בנובמבר. אבל במרץ, הבירוקרטיה האמריקאית היא השושבינה של הרעיון לסגת מתוכנית החלוקה וללכת לגישה של נאמנות שבעצם תדחה או אולי אפילו תבטל את הרעיון של חלוקה. ורק ברגע האחרון הבית הלבן מבין שהבירוקרטיה בעצם רקמה פה איזושהי תוכנית חדשה שהוא לא היה שותף לה. והנשיא טרומן ברגע האחרון מחזיר את הגלגל האחורנית. זאת אומרת, עכשיו, מילה על ברית המועצות. ברית המועצות לא בתמונה עדיין. ברית המועצות עוסקת באירופה, עוסקת בגיבוש המדינות של מרכז אירופה, סביב הקומוניזם וכיוצא באלה, אבל מצד נוסף צריך לראות את הבעיה שברית המועצות בעצם לא נוכחת. הערבים בעצם היו בשליטה של אליטות אריסטוקרטיות, שלגביהן קומוניזם, והיו מפלגות קומוניסטיות בסוריה, בעיראק, במידה מסוימת במצרים, בשבילם הקומוניסטים היו הסכנה הגדולה ביותר למעמדם, ולכן גם כאשר הביאו בפניהם גורמים שונים, למשל בעיראק או במצרים, את הרעיון, בואו נפנה לברית המועצות. אם האמריקאים או הבריטים לא מוכנים לסייע לנו, בואו נפנה לברית המועצות. הייתה רתיעה גדולה מאוד. המדינה היחידה שבעצם עשתה מאמץ אמיתי להשיג נשק במלחמת 48 מברית המועצות או מהגוש הקומוניסטי הייתה סוריה. שרכשה נשק בצ'כוסלובקיה, אלא שההגנה הצליחה לטרפד את הספינה הזאת, ובסופו של דבר להביא את הנשק שלה לנמל חיפה, על ידי מידע מודיעיני וארגון חשאי יוצא מהכלל של מניעה. אנחנו צללנו בשעה האחרונה ל-60 שנה אחורה, וראינו עצים בודדים ותמונת יער שנתנה לנו, לפי דעתי, הרבה הזדמנויות להסתכל גם על תופעות של ימינו, ועם התקווה הזאת שאולי הובעה כאן, שאחרי כל גיא יש גם הר, ויש אחרי כל מלחמה גם צפוי שלום, אז אולי בתקווה הזאת נסיים את מפגשנו. מספרת הסבתא לנכד, כל מקום שלפעול בו נחוץ, שם אומרים אל הפלמח נקלה לכת, וחייו הם כפקק בקיבוץ.